roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. היי בנות, אז אני רוצה להראות לכם את השיש בצורה קצת שונה ואחרת. מה שעשיתי ללקוחה אחרי המילוי, שמתי לה תחרה למעלה ואני שמה שכבה ראשונה של ג'ל לבן, כי השיש תמיד יהיה על ג'ל לבן, בצורה קצת שונה ולא על כל הציפורן, ככה לשחק עם זה ושזה יהיה קצת שונה. אז אחרי שאני אסיים וזה יהיה במכונה, אז אני אתחיל לשים את כל הצבעים. מה שכן, לא צריך כל כך להקפיד על אחידות בלבן, כי במילא זה יתכסה עם הצבע שיש, אבל רק לעשות את הצבע שיש על הלבן, כי זה לא יפה לעשות את זה על בייס או על שקוף, זה לא נתפס טוב וצריך לחזור על זה הרבה מאוד פעמים. אז עדיף תמיד לעשות את זה, אתם לא חייבות לבן, אתם יכולות גם פסטל או צבע אחר, אבל בעיניי זה יפה יותר על הלבן. אז אני אסיים ואני כבר אחזור אליכם, אני אראה לכם איך אני עושה את זה עם הצבעים. טוב, אז מה שאני הולכת לעשות, להשתמש בסגול, ורוד, בטורקיז, שהוא בעצם יהיה מאוד דומיננטי בציפורן, ותמיד תמיד בשחור. אז קודם כל, לפני שאני מתחילה, את יכולה להביא לי את היד הזאת. מה שאני עושה זה כזה דבר, אני שמה קודם כל את הצבעים, קודם כל אני שמה את כל הצבעים שאני עומדת להשתמש בהם, ורק אחר כך ממזגת אותם. אז זה הצבע הראשון. הצבע השני זה הוורוד. תראי לי את היד, יופי. הצבע הדומיננטי שבעצם הלקוחה רוצה שהוא יהיה בציפורניים זה הצבע הטורקיז. אני כרגע לא מסדרת את הקישוט אלא רק שמה את הצבעים. והצבע האחרון שבעיניי חובה לשים אותו זה הצבע השחור. אתן רואות שזה כבר מתחיל להתערבב, אבל אני הולכת עכשיו לשחק פשוט עם הצבעים. אז אני אקח את הטורקיז ואני אקח קצת מהסגול, טורקיז וסגול זה שני צבעים מדהימים ביחד. שחררי לי שרית. עוד את השילובים, פה עוד טיפה טורקיז.
אני לא דואגת לתיחום, כי אני הולכת לתחום את זה בפנינים. יותר כחול. וכל זה ייכנס בדיפ ג'ל. תוכל להביא לי את היד השנייה. למכונה מאמה, למכונה, לא, לא לסובב, כי זה ינזל. בנות, אתם צריכות לשים לב, להגיד ללקוחה, לא לסובב, כי אתן רואות זה נוזל. אז ממש להקפיד שהידיים יהיו ישרות. הן תמיד רוצות להציץ ולהסתכל, אבל עדיין זה לא השלב שאפשר. כן, אני מרגישה. תת, אני מרגישה אפילו לפי תנועת היד, לפי הקיבוץ, מה אתן רוצות. סקרנו. כן, כשמישהי עושה לי ככה, כאילו היא מעלה לי, והיא לא זזה ממש, אני יודעת שהיא רוצה לראות איך הציפור נראית. חלי, הלבן צריך להיות דביק? כן, הלבן אני מכניסה אותו למכונה, והוא דביק, ואז זה יושב עליו מצוין. האמת שמישהי שאלה אותי אם אפשר לשים על טופ, אמרתי לה שכן, ברור שאפשר. הבעיה שצריך להתאמץ הרבה כי זה שקפקף. ועל צבע זה ישר יוצא. אולי התכוונה לזה שהטופ יבש? איזה טופ? היא דיברה על בייס. על בייס, לא. את אמרת טופ עכשיו. אני אמרתי בייס. את אמרת טופ וזה מוקלט, חלי. בסדר. אם זה מוקלט, אני אכתוב בענק כמה את היית. אוקיי. ואם לא? ואם את היית? נו, מה את רוצה? אז את רושמת בהבהוב על המסך. ענת צדקה, ענת צדקה. שמעת טוב? לא, עדיף שאני לא אתערב איתה. עדיף שאני לא אתערב. אז מה את שמה לי על המסך עכשיו? לא, כן, אני... ענת צדקה, ענת צדקה. קודם כל אני אבדוק, אני אבדוק. כן, את תבדקי? בסדר. אוי, איזה כיף היום. אז רגע, אז הייתי באמצע. כן. אז זהו, אז על הבייס כן, ברור שאפשר לשים, רק זה יוצא מאוד שקוף. צריך לחזור על זה הרבה פעמים וזה מעצבן. אז לכן אני ממליצה באמת לשים בהיר, ולא משנה מה, אם בא לכם ניוד, לאו דווקא לבן. ניוד, פסטל, זה לא משנה. בעיקר שיהיה בהיר למטה. על מה את חולה? הציפורניים, אני חולה מתה. חשבתי עליי. טוב, אז בנות תסתכלו, אז עשיתי את הציווי שיש, ומה שאני עושה, אני מכניסה את זה באקווריום, יוני מתה. אני מכניסה את זה באקווריום בדיפ ג'ל. ואז זה שמור ללקוחה, לא זז לה עד למילוי, גם את התחרה, תמיד דיפ ג'ל. אין כמו דיפ ג'ל, טכניקת עבודה מושלמת. אחרי ששייבתי, אני מורחת טופ ואני הולכת לשבץ לה עם ג'ל בנייה כמובן, לא עם דבק,
מעל הטופ, כמו שאני עושה תמיד. אפשר לתחום את זה עם ג'ל, עם נייר פויל. אני רוצה לתחום את זה עם שיבוצים, כי בעיניי זה הכי יפה. יואו. סריטוש לא לזוז בכלל. יופי. אני לא ממשיכה את כל האצבעות, כי הג'ל נוזל ויכול להיות שהאבן תזוז. אני מכניסה את היד שלה למכונה, שימי, לא, לא אסתכל. ואני עושה ביד השנייה, את יכולה להביא לי את היד. וככה אני עושה אצבע-אצבע, כי אני הולכת לשבץ על כל הציפורניים. ולכן אני לא רוצה שזה יזוז והאבן תזוז יחד עם הג'ל. אז לכן הכי בטוח לעשות פה בשיבוץ כזה, ציפורן ציפורן.